מה נשמע חבר'ה? אני ביקשו ממני לעשות סרטון על נפש. מה זה נפש? מה היא אמרה לי? איך אני מרגיש. סרטון על איך אני מרגיש. הקצינה אמרה לי כחלק מהטיפול שלי. אני מדבר איתכם היום על התמכרות. התמכרות זה לא טוב. אני אומר לכם, זה לא טוב. אני מתחיל להשתקם. הייתי 5 דקות גמול. לפני הסרטון פה, אתה תשכת, הייתי חייב. אני הייתי יכול, אני הייתי חייב. אל תגיד לקצינה, כן? אתה שם במצלמה. תדבר איתה, בסדר? אז תגיד לעשות סרטון על גוף האדם. משוגעת. משוגעת. אז 5 דקות זה גם משהו, צריך להעריך כל דקה בחיים. גם 5 דקות זה טוב. רק ציין את הסרטון מהר, למה בא להיות שחטה, כן? זה בסדר אם אני מגלגל על הדרך? אי אפשר? אמרת שהם מדברים על התמכרות, ברחת מהנושא. נכון, התמכרות. וזה. הם מכור, כל הגוף מכור, יביאים. ולא רק אני רוצה לגלגל, גם היד שלי רוצה לגלגל. ולא רק שאני רוצה להוציא את הפילטר, אני גם הריח של הפילטר החדש, וואו. הפילטר, וואו. והרכות לא משנה. אבל זה לא טוב, כי הרבה כסף, צריך להתקדם בחיים. אני פעם חלום להקים פיצוצייה. שהקמתי את הפיצוצייה ואז נגמר כל הסחורה. אני השתמשתי קצת, כי בסדר, אבל כל אחד החלומות שלו, זה לא נקודה. גדול, אבל זה לא בריא ההתמכרות של ההתמכרות. אני מכור להתמכרות של איך תרשה לי לשאול איך התחושה כשאתה עם זה וכשאתה אחרי זה? להעלות את המודעות. אני תמיד בתוך זה, אתה מבין? תמיד צוחק, זה לא... כאילו, אין אחרי ואין לפני, תמיד בתוך... אין דאון, אין... מה אתה כל החיים אתה בדאון, אתה מבין? כל החיים אתה בדאון, זה כמה שניות של אפ, שזה כיף האפ הזה, אבל כל החיים אתה... באמת מקדם אותך אפ, אתה מרגיש שהוא... אפ? אבל למה אתה מדבר באנגלית, אחי? אני אומרת לך ישראלי, אתה אומר לי אפ, מה זה אפ? מקדם אותך החוויה הגבוהה שאתה חווה, אחי? וואלה, זה לא טוב, זה לא טוב. ואני רוצה להפסיק. השיא שלי זה 12 דקות. זה לא רע, מבינים? 12 דקות אפשר לחיות את החיים, 12 דקות. מבינים? בגדול אני רוצה לסגור את התיק, אתם מבינים? כי בעיה, התיק הזה כבד עליי. לא התיק שבאתי איתו. תבדוק לי גם בתיק מה יש לי בתיק, כן? זה לא עניין שלך. לא שאלתי כלום, אחי, הכל טוב. תקשיב, כבד עליי, תתחיל לבדוק מה שמתי בתיק. הכל טוב, אחי. יאללה, זהו, מספיק, נכון? הבנו את המסר. תן איזה ככה סיום אופטימי. זאת תהיה מרוצאי. אופטימי. כמובן, אני לא אשם, זה המשפחה, זה אמא שלי אשם. רק אמא שלי, מה? אבא שלי בכלל, אבא שלי. זה אח שלי, הוא דגדר אותי, זה לא אני. אבל אסור להאשים אנשים, אתה מבין? בסוף זה אתה מגלגל בסוף, אתה מבין? אח שלך לא מגלגל לך. תזכור את זה, אתה מבין? כן, לקחת אחריות, לא להתקרבן. אז יחס לעין, קצת... זה מהאורות שלכם, זה לא קשור לסמים בכלל. תסתכל עליי כאילו אני דפוק. זה תאורה שאתם שמים לי, זה לא אני. דפק לי את העין,